אני פה עם ציון, כוכב העל של המדינה, ושל? כרמיאל. ושל כרמיאל במפה. יש לך משהו להגיד? כן, יש לי ככה להגיד לתושבי כרמיאל, אני אמשיך לשמח אתכם, ואמשיך שיהיה לכם מצב רוח טוב, ואני כל הזמן איתכם ואתם אצלי בלב, ולביתר ירושלים, שאני מאוד מאוד אוהב, תמשיכו, ואתם תנצחו השנה. כמה אני? בן 60, אבל לא נראה בכלל. לא נראה בכלל. ציון, כמה אתה? בן 60. אתה לא נראה בכלל. אבל לא נראה בכלל. ציון, הלאה, מה? אוהבים אותך, ציון. אוהבים אתכם בתל ירושלים.